דמיון שיש לכם כדי להצליח לעבוד עלינו. אוף, אני בלחץ. אתה רואה? מה, למה לא? יהיה דילי של כמה שניות, אבל אתה תראה שזה זז. הנה, מופיע לי שאתה צופה. אני מתחיל. אתה יודע איך נוסיף מוזיקה להראות לך? טוב, אני מתחיל, רגע, אני אעשה סך מלא. לא יודע אם תשמע את המוזיקה או לא.
זהו, ראית הכל? טוב, עכשיו. כן, אני אראה לך איך אתה מוסיף מוזיקה, אז תקל. אתה שומע את עצמי גם משם? אה. לא, כל הקטע שרוצה לראות לך מה אתה צריך לעשות. לא, בסדר, לא צריך, אם אתה יצאת כבר זה לא כזה משנה, אתה לוחץ על ה... אתה הולך אבל להתחלה ממש של ה-0-0-0-0 ולוחץ, אה? יפה. אתה יכול להיות, תעשה R2, אתה שומע את הזה שלהם. שחק עם זה, מה שבא לך, תוסיף, תעשה, שונה. אני בגלל שהסרטון היה קצת... יאללה, אני יוצא מטען, אני מתחיל להעלות את הסרטון שלי. אקספורט גלרי. ושזה יסיים, ושזה יסיים גם אתה עם הזה, תעשה לי request to watch. אני אעשה לך, סליחה. מה הכוונה? נו. כאילו יותר מדי, יותר מהקליפ עצמו, כאילו. אתה צריך לעשות ריבוע, ואז edit music, ואז עוד פעם ריבוע, ואז trim music. ואז אתה בוחר בדיוק מתי זה יסתיים. מה זאת אומרת? מאיזה בחינה? אם יש לך שיר ספציפי שאתה רוצה, אז אתה יכול, לא יודע, להוסיף עם USB או משהו, או דיסק און קי. תכלס יש לי מלא שירים שיכולים לשבת טוב ליד של הפיפה, אבל אין לי כוח לדיסק און-קי, אין לי כוח לעשות את זה, אתה מבין? זה לא מדי. אם תרצה שיר, שם של שיר, תגיד לי, אני אביא לך. סתם, סתם על חבר שלי, הוא רשם לי משהו, בעיה שלך, אמרתי לו תקבל דחורים, אמן. אמר לי, לא, מה אתה דפוק, לא אומרים דברים כאלה. מה, נלחצים, אתה מכיר את האלה? לא, לא פייד, מה אתה רוצה לעשות חיים שלי? דבר. טרים זה, נניח עם השיר, כבר ממשיך להתנגן, כבר נגמר הווידאו, אז אתה עושה טרים, ואז אתה בוחר מתי לעצור את השיר. פייד אאוט זה כזה שהשיר כאילו מסתיים כזה, אתה יודע, פייד.
זה לא... אה, זה כבר יש, זה כאילו יותר ארוך מהשיר, כאילו? אז אל תעשה, אתה לא חייב, אל תעשה פייד, פשוט תן לשיר להיגמר, כי אם הוא נגמר אז אין מה לעשות פייד. אם אתה רואה, אם יש לך דיסק און קי ומחשב לידך, בקרוב? אני לא אוהבת את השירים פה, אם יש לך דיסק און קי אחי, יש לי שיר, תקשיב טוב. זה יושב בול על מתפרצות, כאילו, מטורף, משהו מטורף.